סימן תוף ריש חס סעיף א', אויכלים ומפסיקים קוידם בין השמושויס שצורך להויסיף מחויל על הקוידש. המשנבור מבין שהמקור של תוספס יום הכיפורים הוא בגמורה בראש השונה, לומדים את זה מהפוסוק והזניסם את נפשויסיכם בתיש על החוידש בו ערב, מערב עד ערב תיש בתו שבתכם. נראה כבר במשנבור איך בדיוק צורת האלפוסה, על קופונים משם לומדים שיש דין של תויספס יום הכיפורים שצריך להוסיף מהחויל על הקוידש. ותויספס זה אין לו ישיר, אלו קוידם בין השמושויס שזמנוי אלף ותוף קוף אמו קוידם הלילו. הזמן של בין השמושויס הוא ג' ריבי מיל, מיל זה 2,000 אמו, ג' ריבי מיל זה 1,500 אמו קוידם הלילו, צורך לאויסיף מחויל על הקוידש מעט אוי ארבע. כלומר, בין השמושת זה 1,500 אמה, והוא צריך להוסיף יותר מהשיעור הזה כדי שזה יחשב לתויספס יום הכיפורים. נקרא את המשתבור ספקות א' שצורך לאויסיף ותויספס זה אין בוי קורס, כי אם מצווה ססה. ויאלפינן בגימורם בדחסי ואיניסמס נפשויסיכם בתישו לחוידש בו ערב, מערב עד ערב תשבטו שבתכם. ואמרינן יוכל בתישו מתענים, תלמוד לא ימר בו ערב, אי בו ערב יוכל משתך שח, תלמוד לא ימר בתישו. אז יש כאן סתירה, מצד אחד כתוב בערב שזה ליל יוד, מצד אחד כתוב בתישו שזה קודם. אז מה עושים? אוקיי צד, מה תחילו מתענם מבאוידיואים כדי לאויסיף מחויל על הקוידש. וגם ביציאוסוי, כלומר במוצאי יום הכיפורים, גם שם הוא מוסיף להתענות גם ביום חול, בליל יוד א', מדחסים מערב עד ערב. כמה זה הזמן של התויספס? אין לו ישיור, אלו קוידם בין השמושס, ובין השמושס זה 1,500 אמה, אז לפני בין השמושס הוא צריך להוסיף משהו מעטוי ארבע. אומר המשנבור סיף קוטן בייס שזמנוי אלף וטוף קוף אמו, הזמן של בין השמושס זה 1,500 אמה. רוצה לו אמר, ששיעור בין השמושס הוא שיעור מהלך אלף וטוף קוף אמו, והוא לערך רבע שעה קוידם צייס הקויחובים. בהנחה שהילוך מיל זה 18 דקות, אז ג' ריבי מיל זה 13.5 דקות. וקוידם הזה צורך לא יסיף מעט. ושיעור התויספס אם בין השמושויס ביחד אוי לכמעט חצי שעה. והנה השולחן ערוך הזכיר שזה דת רבינותם וסייעתוי, שמה? שמודדים את הבין השמושס משעת צייס הקויחובים, שמלפני צייס הקויחובים שיעור של ג' ריבי מיל זה בין השמושס. ועוזי לשיטוסי בסימן ריש סמחה לפסיב בייס, וכבר כוסבנו שום דאבי מהרישוי נמחוי לקים על זה, וגם הגו הסכים לשיטתם, דבין השמושס מתחיל תכף אחר תחיל השקיע שחמו. דהיינו משעה שהחמה נתכסת מעינינו, מאז מתחיל כבר זמן בין השמושס, ולא כמו שכתוב כאן בשולחון אורוך, שזה ג' ריבי מיל קוידם הלילו, אלא משקיע שחמו כבר מתחיל בין השמושס. וזמן התויספס שצריך להוסיף היינו קוידם שקיע שחמו, ואין שם במשנבור סיף קוטן חוף ג' לעניין שיעור הוספה לפרוש ממלאכה, והוא הדין אוכל לעניין אכילה. כלומר השולחן אורוך כאן נוקט שצריך להוסיף לפני ג' ריבי מיל מצייס הקויחובים, ואילו לפי דעת הגרו צריך להוסיף לפני השקיע. ויתר סיף בייס נושים שאויך לויס ושויס לויס עד שחשייכו. עד שחשיכו כתוב בביור הלוכה שזה עד בין השמושס, אבל אם הן ממשיכות לאכול מבין השמושס, ודאי שהוא מחויב למחות בהם, כיוון שזה סוף הקורס. הכותב נשים שהן לא מקיימות על עצמם דין תויספס, והן אוכלות עד שחשיכו ממש, והן אינו מיועדוי שמצווה להויסיף מחויל על הקוידש, אין ממחין בידן, כדי שלא יבואו לעשות בזדון. המשנבור מוסיף שזה דווקא כאשר בוודאי הם לא יקבלו ממנו, אז לא מוכים בידם כדי שלא יבואו לעשות בזדון. אבל בספק, אם יש ספק שמה יקבלו ממנו, צריך למחות אפילו אם מדובר באיסור מדרבונון בלבד. והוא הדין בכל דבר איסור אמרינן מוטב יהיו שוגגים ולא יהיו מזידים. וגם כאן אומר המשנה ברורה, מדובר דווקא בחיי גבנה שהוא יודע שהוא לא יקבל ממנו, ודווקא שלא מפורש בתורה אף על פי שהוא דוירייסה.
אבל אם מפורש בתורה, מוחים בידו. אם זה מפורש בתורה, אז מוחים בידו, אף על פי שברור לנו שהוא לא יקבל. המשנבור מסביר שדבר כזה שלא מפורש בתורה, אז אנחנו יכולים לתלות שהוא שויגג, כי הוא לא יודע מזה. אז לכן, עדיף לא לומר, כי אם נאמר, הוא לא ישמע בקולנו. אבל דבר שהוא מפורש בתורה, הוא בטוח יודע, אז לכן ודאי שמוחים בידו. ואם יודע שאין דבריו נשמעים, לא יאמר ברבים להוכיחם רק פעם אחת, אבל לא ירבה בתוכחות, מאחר שיודע שלא ישמעו אליו. המשנבור מסביר את כוונת הרמו, שהרמו מתכוון לומר שיש הבדל בין יוחיד לרבים. לגבי רבים, כאשר הוא יודע שאין דבריו נשמעים, אז אם זה מפורש בתורה, צריך להוכיח, אף על פי שהוא יודע שאין דבריו נשמעים. אבל רבים צריך להוכיח רק פעם אחת ולא ירבה בתוכחות, מאחר שיודע שלא ישמעו אליו, אבל ביוחיד חייב להוכיחו, עד שיקנו או יקללנו. אם זה מפורש בתורה, אז צריך להוכיח אותו ולחזור ולהוכיח אותו, עד שיקנו או שיקללנו. אומר המשנבור הספקות ג' אין ממכין בידם. נשים שאוכלות ושתות עד שחשיכה, והן לא יודעות את הדין שצריך להוסיף בכל על הקוידש, אז לא מוכין בידם. אומר המשנבור, ודווקא ביודע בוודאי שלא יקבלו ממנו, אבל בספק שהם יקבלו ממנו, צריך למחות אפילו באיסור דרבונון. כאשר הוא יודע בוודאות שלא יקבלו ממנו, אז לא למחות בידם, אבל כאשר ספק שמה יקבלו, צריך כן למחות בידם. והוא הדין בכל דבר איסור אמרינן, מוטב שיהיו שוגגים ולא יהיו מזידים, רוצה לא אמר. גם כן כשברור לו שלא יקבלו ממנו, בכל זה אין חילוק בין רבים ליחיד. כלומר, בין ברבים בין ביחיד, אם ברור לו שלא יקבלו ממנו והדבר לא מפורש בתורה, הדין הוא שלא יוכיח אותם. סעיף קוטן ה' אמרין אל מוטב שיהיו שוגגים מוצא להם, גם כן בברור לו שאם אומר להם לא יקבלו ממנו וכנל, וכל זה דווקא בשעכשיו הם שוגגים. אבל כשיודעים שהוא אסור ועוברים במזיד, צריך להוכיחם, אף כשברור לו שלא יקבלו. ונעיד מי שאינו מוכיח אינו ננש עבור חטאם, כיוון שברור לו שלא יקבלו. מכל מקום מצווה להוכיחם, הרי העניין שלא להוכיח אותם זה כמו שהמשנבור מסביר להלון בספקות נבוב, כי אנחנו יכולים לתלות שהוא שויגג, וזה עדיף מאשר להוכיח אותם ואז הוא יהיה מזיד. אבל כאשר ברור לו שהוא יודע ואם כל זה הוא עובר, אז צריך להוכיח אותו. אבל כאן מחדש המשנבור שאם הוא לא מוכיח הוא לא נענש עבור החטא שלו. שאינו מפורש בתורה, אז הדין הוא שמוטב יהיו שוגגים ולא ממזידים. רוצה לא ימד, אז אנו יכולים לתלות שוגגים ומוטעים הם בזה, ומה שלא ישמעו לנו מה שנאמר להם, שהוא עשו מחמד וכאילו הדבר. ולכן אמרינן, בזה מוטב שיהיו שוגגים, אבל בדבר מפורש בתורה, והם עוברים על זה, בוודאי אינם שוגגים ולא ישאר, והוא לא יודע, מוטב יהיו שוגגים, ומכינן בו ואנשינן לו עד הפר שם. מוכין בידם, אם מפורש בתורה מוכין בידם דווקא בדלי כסכנה, אבל בידי כחשש סכנה אין צריך למחות. ואם יודע זה הולך מה שכתוב ברמו, הבדל בין רבים ליוחיד. המשנבור מסביר את כוונת הרמו, זה קוי גם כן על דבר המפורש בתורה, ודבר המפורש בתורה דינו שצריך להוכיח גם כאשר ברור שהוא לא ישמע בקולנו. והנה לשון ואם יודע כתבו האחרונים שאינו מדוגדק, דו עד עכשיו גם כן מהרים באוכי וכנל, אלא דבא לחדש הרמו, יש חילוק בין רבים ליוחיד. דברבים כשיודע שאין דבריו נשמעים להם, מחויב להוכיח אותם רק פעם אחת, אבל ביוחיד כאשר הוא יודע שאין דבריו נשמעים, וזה דבר מפורש בתורה, מחויב להוכיח כמה פעמים עד שאותו יוחיד יקלל אותו או יקה אותו. רק פעם אחת, את הרבים מוכיחים רק פעם אחת אולי ישמעו, או כדי שלא יהיה להם פתחון פה, ומכאן ואילך כשם שמצווה לומר הדבר נשמע, כך מצווה שלו לומר דבר שאינו נשמע. אבל יוחיד חייב להוכיחו בעבירה שבסתר יוכיחנו בסתר, ובעבירה שבגלוי יוכיחנו מיד שלא יתחלל לשם שמיים, עד שהוא יקה אותו ויקלל אותו, ויש מדידי עד שיזוף בו אחותיו. מכאן ואילך אסור להוכיחו, שנאמר אל תוכח לצפניס נאקה. יש כאן בביור הלוכד דיברמה זכינת שיקנו, שלא הכוונה שהיוחיד יקה אותו ממש, אלא הביור הלוכד מביא בשם החינוך שהחיוב של תוכחה זה עד שהוא יהיה קרוב להקות את המוכיח. זה ביור הלוכד אחד. יש כאן עוד ביור הלוכד שהביור הלוכד אומר שמתי הוא חייב להוכיח אותו, רק כאשר
מדובר באיש את אחיו שליבו גס בו, אבל אם היה איש אחר שאם הוא יוכיח אותו הוא יסנה אותו וינקום ממנו, אז אין להוכיח אותו. יש כאן עוד ביר הלוכה, שהביר הלוכה אומר בשם הביר כיוסף, שמה שכתוב שבדבר שמפורש בתורה צריך למחות אף שיודע שלא יקבלום, זה רק כשידינו תקיפה על העוברים למחות בהם בחזקת היד. אבל כשאין בידינו כוח להפריש אותם מהאיסור, לא מחויב להוכיח אותם, כיוון שהוא יודע שהם לא יקבלו ממנו. אבל הביר הלוכה מביא דעה חולקת וסוברת, שגם כאשר ידינו לא תקיפה עליהם, יש חיוב מצד המצפצף שלו יוכחה. אמנם מצד מה שהוא לא יתפס בחטא שלהם אין חיוב, אבל כדי שהוא לא יתפס בחטא שלהם אין חיוב, אבל מצד מצפצף יוכחה עדיין יש חיוב. עוד יש כאן בביאור הלוכה, שכל מה שכתוב כאן שבדבר שמפורש בתורה צריך למחות, זה דווקא כשהוא באקראי. אבל אותם שפורקי עול לגמרי, כגון מחללי שבת בפרסיה, אוכלי נבלות להכיס, הם כבר יוצאו בכלל למתחו ולא מחויב בכלל להוכיח אותם. אבל הביאור הלוכה מסתפק לעניין אוכל נבלות לתאבון או בחלל שבת שלא בפרסיה, יש לעיין בדבר אם הוא צריך להוכיח אותם או לא.